לייב לוקיישן. אז לייב לוקיישן, ועד הוא... יפה. כן, טוב. חברים יקרים, בוקר טוב לכולם. שלום, איזה כיף לראות אתכם. איזה כיף לצאת את הייל. אנחנו יוצאים מכאן וחוזרים לכאן, המסלול הוא מעגלי. כתבו גם על האחת, אני מקווה שזה יהיה קודם, אל תכעסו עליי אם כן תחזרו לעבודות הבית. לי קוראים עמיחי, עמיחי שוורץ, אני גר באלי. אני חוקר של זמן ומרחב, מבחינת זמן דוקטור בעיקר... דוקטור עמיחי שוורץ. דוקטור עמיחי שוורץ, אתה אמרת? אבל דוקטור בעיות רפואיות, דוקטור חזי אורן, כן, לא? דוקטור. אני לא חושב שאתה רוצה את הבעיות. כן, לא, זה נכון. לא, סתם, תמיד יש בדיחה. יש דוקטור במטוס, אז אני מצביע ומתחיל להסביר, מימין רואים זה, משמאל רואים זה. אז זה דוקטור כזה, אני לא באמת... זה דוקטור לימי הביניים, זה הזמן, מבחינת המרחב השומרון. אז זה המרחב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ואיתו אנחנו נתעסק. המסלול הוא כ-10 קילומטרים. בגדול ההליכה שלנו היא לכיוון החיר בשם. לאחר מכן אנחנו נעלה למעלה לסלמן אל-פרסי. ונרד אחרי זה לבור הציפורים. למעיין קודם, יש תמיין... נכון, בדרך נעבור במעיין, שם נאכל ארוחת בוקר, המדריך מתי אוכלים, אז זה שם. לאחר מכן נרד לבור הציפורים, ונעלה דרך הדולינה חזרה לכאן, ונגיע לכאן חזרה. בסדר? מבחינת ביטחון וכו', יש איתנו חיילים שמלווים אותנו, נכון? בוקר טוב, תודה רבה לכם. כן. אז כל, אני אומר את זה גם אם חס וחלילה קורה משהו, התגובה הראשונית היא של החיילים, בסדר? אני יודע שחלקנו חמושים עד השיניים, אבל הם ה... הם המענק, פשוט לשלוי הדוצים. לא אמור להיות בעיה מיוחדת בדרך, אבל אתם יודעים, זה לא ימים רגילים. שאלות, בעיות. נשלח רפואה שלמה לנועם המדריך המקורי שחולה ונחלצתי להושיט עזרה, אז בטח הוא יראה את ההקלטה, אז אני אומר את זה. טוב, יאללה, אז כן? רק מכיר את יצהר כבר הרבה שנים. בכל. נתחיל מקרויוז קטן, שהיישוב יצהר הוקם בשם היישוב רוגן. מישהו יודע? למה רוגן? רגן. יפה. אנטי. יענו, אנטי, כן, שהרוגן יפסיק לרגון על זה שאנחנו מכירים התנחלויות, אחרי זה... תסביר מי זה... רונלד רייגן, נשיא ארצות הברית, כשאני הייתי ילד, הם אף פעם, כן, הם אף פעם לא... הם תמיד היו בעד ישראל, הם רק היו נגד שנקים התנחלויות, או נכסח את הזאתים, או הם בעדנו חוץ מי. בכל אופן, אם אני לא אדבר ככה, לא תבינו מה זה יצהר. מורים. בכל אופן... המצב לא השתנה. באיזה שנה? מה, איזה שנה? 2, 3, משהו כזה, 82, 3, משהו כזה. 84, הנה. מה זה, אתה בן היישוב מקורי. ביישוב יצהר, חוץ מזה שהוא בולט בחדשות, בכל מיני עניינים, יש פה הרבה עבודה עברית. אני הגעתי ליישוב, לוועדת קליטה, לפני 4.5 שנים. אז הניחו לי על השולחן ככה את הדברים, אני הגעתי לפני זה ביישוב שאנחנו כן תורני, לא תורני, כן כזה, לא כזה, איך שבאתי הייתי בשוק אומרות, תקשיב, יצהר זה יישוב תורני חסידי. כן, יש כאלה שיחלקו על החסידי. בכל אופן, נושא עבודה עברית, נושא בעיקר ארכיבי מקום ההולך, יצהר הרבה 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 גבעות שלאט לאט הפכו להיות חלק מהיישוב. יש פה בשומרון בסוף איזושהי מלחמה סמויה או גלויה, מי שתופס תופס. לא תמיד מדינת ישראל מתפקדת במוד הזה, אבל המטרה של היישוב חקלאות, השתלטות על הרבה שטחים, לא רק שהיא מאוד בעד עבודה עברית, אין כניסה לערבים ליישוב בשום וריאציה שהיא. עם ישראלים.
מה? גם ישראלים, אין כניסה? גם ישראלים. כן, איך זה עובד חוקית? שאלה טובה. בדרך כלל השן ג' יגיד לו, אתה רשאי להיכנס, אני לא אחראי לתוצאות או משהו כזה. עכשיו, יש לזה גם מחירים, שאם נגיד אני נתקע לי רכב, ואני צריך לגרור אותו, הרכב, ומלא רוב הגרריסטים הם ערבים, אז אני ארד בשן ג' ואתה תמצא את הפתרון, אתה... או המוסכניק של יצהר, או הספקה של דברים. יש ביישוב יצהר, הייתי אומר, הרבה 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 קהילות, או תתי קהילות, אפשר לקרוא לזה, קהילת עם הרבה הרבה תתי קהילות, קהילת חב"ד, קהילת חב"ד גינזבורג, שזה וריאציה אחרת של יצחק גינזבורג, מי שמכיר, וריאציה אחרת. קהילה, נגיד, דתית-לאומית, יחסית בסגנון הקונבנציונלי, בראשות... רב היישוב, הרב דודקביץ', הרב דודי. כמה גבעות של חסידות? כמה תושבים, עם הגבעות זה 300 משפחות. מה זה הגבעות? היום הגבעות כבר די התאחדו עם היישוב, אבל אני אגיד, מה שעברנו פה לידו זה נחלה. יש פה, טוב, תעזרו לי לזכור את כל הגבעות, יש פה יותר מדי גבעות. יש פה את המאה שין ג' אם ישר בשין ג' פונים שמאלה, זה ציר הגבעות המרכזי, דרומי. קרוונים פה זה... זה לא גבעה, זה... זה לא גבעה, זה שכונה לאברכים בתוך היישוב. כדי להיקרא גבעה, אתה צריך לתפוס שטח חדש שרחוק קצת מהיישוב, ובשאיפה הוא יתאחד. אנחנו נעבור בשכונה, אנחנו נלך לשלב. לשלב את יש פה הרבה קבלנים של עבודה עברית. יש פה... הרבה אנשים שהם יזמים. כן, כן. חברות מאוד גדולות. נכון. יש פה... אולי במרכז הארץ, אבל הבעלים שלהם גרים פה ביישוב. כן. יש פה שלוש ישיבות. ישיבת רואי ישראל של הרב דודי, הישיבה נגיד הדתית-לאומית הקונבנציונלית עם מהלל ביום העצמאות ומה שאתם רוצים, גילוי נאות שאני מלמד שם. ישיבת, לא יודע אם קוראים לזה תומכי תמימים או מה, אבל ישיבת חב"ד שנמצא במצפה יצהר, וזה ישיבת עוד יוסף בנשיאות הרב יצחק גינזבורג בראשות הרב יצחק שפירא, אח של הרב יהושע, מי שזה אומר לו יותר. יצהר זה יישוב יחסית נמוך בשומרון, סתם. הגובה של היישוב 800 מטר, בניגוד להר ברכה, 850, אפשר לראות פה יפה מאוד את הר ברכה, שום פעם. על רכס הר גריזים, זו הזדמנות להעביר את השרביט. שקויה. תודה רבה, יישר כוח. טוב, אז ככה, אז באמת אנחנו עברנו דרך היישוב, מרכז היישוב, יצהר סיטי. אוקיי, נגיע גם לגבולות אחרות, והגענו לחורבה, כמו שאני לא יודע, אתה מתונה, ואני עומד על קיר איתן בצורה של מלבן, שהוא הולך עד לשם, עוד רגע אני אתייחס אליו, אבל אני אתחיל רגע מהנור, אוקיי? אנחנו בעצם עכשיו מסתכלים צפונה, ואנחנו נמצאים על רכס אחד שרץ מזרח מערב, ויש עוד רכס אחד שרץ מולנו מזרח מערב מצד צפון, זה בעצם המורדות של הר גריזים, אוקיי? הר גריזים, את הפסגה עצמה אנחנו לא רואים. מעבר ליישוב ברכה ויישוב הגבוה והבולט מולנו נמצא את השכונה השומרונית והגן הלאומי הר גריזים, וזה אומר שממש מתחת לרכס הבא יש לנו את... שכם. שכם, שכם רבתי שנמצאת בצורת נקניקייה בין ההר הזה וההר הבא, שכבר אפשר לראות את האנטנות בצד השני, זה כבר הר עיבל. אנחנו רואים בעצם בשכם נמצאת למטה, תצטרכו להאמין לי כי אי אפשר לראות, ומה שיש לנו כאן מימין זה בעצם עמק גדול שנקרא בתנ"ך המחמתת, הוא מופיע בגבול של נחלת אפרים ומנשה, אולי נדבר על זה עוד טיפה למעלה על הנחלות האלו. הגבעה שמשתפלת מתחת להר ברכה סנה יעקב, נכון? גבעת רונן? מה הוחלט? שניהם ביחד, אוקיי. ואם אנחנו רגע נסתכל על האופק שם, אפשר לראות עמוד אחד מאוד גבוה באופק, בשלושת הימים, ראשון, שני, שלישי. סתם, בעיקרון אפשר לראות משם את ים התיכון, ים כנרת. שלושה ימים רואים משם את שלושת הימים. כן, אבל תלך לראות את זה. רואים את השטרינים של הכנרת, את ים המלח ואת ים התיכון, את החרמון רואים גם מירון. ברור, ברור, החרמון זה... אין שאלה בכלל. אז זה הרכס שנקרא רכס הגדעונים, אוקיי? ואם קוראים הרכס ככה, צריך לחפש את...
גדעון, ויש שם, יש שם ליד, טיפה לפני, יש גם את קברו של גדעון, איך? אז זה מקובל שהוא שם, אז זה נמצא על הרכס שם, רכס הגדעונים, ובאופק כבר אנחנו יכולים לראות... נכון, ארתמון, ארגדיר, אבל זה כבר רחוק מאיתנו. זה שוב איתמר. כן, נכון, קצת קשה לראות אותה שם, שם למטה, יישוב איתמר, נכון, ועל שם איתמר הכהן, שקבעו בעוורתא הסמוכה. אם אנחנו מסתכלים עכשיו על הקרוב אלינו, אנחנו רואים כאן בעצם שני כפרים, אוקיי? הכפר בצד השני של הכביש זה הכפר, יודעים? בורין. בורין? כן, בורין. אוקיי, בסדר, בורין. ואם אפשר לראות שם למעלה מין איזה מצוק עם כמו איזה כפר ימי ביניים כזה. אתם רואים איזה יופי? לא, יש מצוק ענק ועליו יש איזה כפר. זה ערק בורים, אוקיי? שיש זיהוי של אופרה דווקא שם, זיהוי מאוד מעניין. יש מאמר של דביר אביב שנוגע בזה. הכפר מתחתנו זה הכפר אסירה הקבליה. אוקיי? סליחה. מדמה ואסירה נמצא שם, אנחנו נגיע עוד רגע. זה מדמה. זה מדמה, וזה אסירה הקבליה, כן. התלכד לי. הציר הזה, אוקיי, שרץ כאן, זה הציר שמוביל לכיוון קדומים, חוות גלעד, שווה שומרון, עוד מישהו זה? תל אביב, אוקיי. זה הציר שמוביל. מה פספסתי? מה עוד אפשר לראות? אתם רואים את המים? את חומש? איפה? וואו! איפה? תראה לנו... שם, חומש נמצא בעצם, אם יש לנו בשיא הגובה כמה מבנים ויש לנו מין ירידה כזו מעבר להם גבעה עם מחשוף של אבן עליה, חומש. כן? ומצד שמאל אני רואה... מצד ימין לאנטנה שנקראת רג'ל על 40, אז אתה רואה שם כבר את הארובות של חדרה. ארובות חדרה. וואו, נכון, נכון, ארובות חדרה, יפה. איזה יופי. יש מסגד עם שני צריחים, מנהרתים, מעבר לו. אפשר לראות באופק עמודים. זוהי חדרה. טוב, אז זה לגבי הנוף שאנחנו רואים כאן. לגבי החורבה שאנחנו נמצאים כאן, זה סיפור מרתק ולא כל כך מוכר, אני אדבר אותו בשתי דקות ונמשיך. אני רואה שכבר יהיה לנו יום נעים. אנחנו נמצאים בחורבה מהתקופה הביזנטית, אוקיי? התקופה הביזנטית התחילה ב-324 ונסתמה ב-640, 41 כאן בארץ, ובתקופה הזו שלטו הרומאים, שפשוט קיבלו על עצמם את הדת הנוצרית. זה לא שהרומאים כבשו את הביזנטים, זה פשוט אותם אנשים עם דת אחרת. וארץ ישראל בתקופה הביזנטית הפכה להיות ארץ מאוד מאוד חשובה. תחת הרומאים היא לא הייתה חשובה, הייתה פרובינקיה נידחת ומרדנית. וגם אחר כך, אחרי שניצחו במרד הגדול ב-70 ובמרד בר כוכבא ב-130-35, היא לא הייתה להיות משהו חשוב. אבל ברגע שהאימפריה הרומית קיבלה את הנצרות, ואנחנו נמצאים במקום שבו נוצרה הדת הזו, יש בדיחה שארכיאולוג לא יודע מה זה, הוא אומר כנראה זה ביזנטי וכנראה זה פולחן, אוקיי? כי יש המון המון ממצאים ביזנטים בארץ, ואנחנו, זה באמת, זו חורבה ביזנטית. ומה שקורה כאן זה שאנחנו נמצאים באזור שלמרות העוצמה של הביזנטי והניסיון שלהם להיכנס לאזור השומרון, הם לא הצליחו. אם אנחנו נסתכל אפילו מבחינה ארכיאולוגית, כמה כנסיות יש לנו בשומרון, אז השומרון אני מגדיר בערך מהקו של נחל שילה וצפונה, אנחנו נמצאים מצפון לקו הזה, כמה כנסיות יש? מעט מאוד, מעט מאוד. בשכם, בסבסטיה, אמרתם בשילה וצפונה, בסדר? בשילה זה נמצא מדרום לגבול הזה. בהר גריבים, נכון? אבל זה נחשב מבחינתי חלק משכם. אין כנסיות. יש בג'נין אחת. בג'נין, נכון, אתה צודק. בעצם בערים הגדולות, תראו מה אמרתי, שכם, סבסטיה, ג'נין, אז מה זה אומר לגבי היישובים, האנשים, שהם לא נוצרים, אז מה הם,
מה הם? שומרונים. שומרונים, בדיוק. אנחנו נמצאים באזור מאוד מאוד שומרוני. מדברים על מיליון שומרונים באותה תקופה, ואותם שומרונים פרצו בסדרה של מרידות. אוקיי? בשנת 484 הייתה מרידה מאוד מאוד חשובה. רגע, 529 ו-555. אלו השנים של המרידות הגדולות. ב-484, בעקבות המרידה, הביזנטים התעצבנו על השומרונים ולקחו להם את האתר הקדוש בהר גריזים. ולכן אנחנו עולים היום להר גריזים, לאגן הלאומי, ורואים שם כנסייה מתומנת ענקית. למה? כי הם פרצו במרד ולקחו להם את המקום הקדוש. ההשוואה ליהודים היא מרתקת, אבל זה פשוט סיפור שלא ידוע. ואנחנו נמצאים כאן במצודה שנועדה לשמור על הדרך שתישאר פתוחה לשכם מפני השומרונים. זאת אומרת, זה מצודה ביזנטית, אוקיי? מצאו כאן מטבעות מהתקופה הביזנטית, משהו כמו 20 עד 30. יש סדרה של מצודות כאלו, יש מצודה אחת ליד תפוח, ויש עוד מצודה אחת על הכביש לרי, כאילו... הרי ציר גלעד לא קיים. אולי הם... זה נועד... תשמע, החוקר שחפר כאן, אופר סיון קוראים לו, פרסם מאמר קטן על חורבת חלס, ניתן לקרוא את זה בחלס. ברוך הבא, סליחה, ברוכים הבאים, חורבת חלס, אתר כמעט חד שכבתי, רק בתקופה הביזנטית, והוא מוצא כאן ועוד שני מקומות שאותו צורה של מצודה, וזה המצודות השומרוניות. אתם מכירים מצודות כאלו אחרות, שאם צריך לחבר אותן, במערב השומרון, מצודות ביזנטיות כנגד השומרונים. מישהו מכיר, יודע? דרכלה. נכון, מתחת לפדואל, ודיר דיקלה, ודיר, יש עוד אחת חשובה, דיר סמאן, בתוך לשם, וזה מצודות במערב השומרון. אז זו המקבילה, סליחה שהיא פחות זוהרת, סליחה שהיא פחות גדולה, זה מה שיש לנו כאן. אני אשאר אותו כרגע לכולם. מה אתה אומר? הוא שולח את המאמר. אתה שולח את המאמר? הנה, צדיקים מלאכתם וכו'. בסדר? אז זה בעצם אחת מהתחנות שמירה של הביזנטים כנגד השומרונים. בסופו של דבר כנראה שהמרד היה לא מוצלח. המיליון שומרונים האלו ירדו בצורה דרסטית, לאו דווקא בתקופה הביזנטית, אלא גם אחרי זה בתקופה המוסלמית הקדומה. המחקרים מראים שלמרות המרד הם נשארו במספרים גבוהים. כמה הם היום? 800, 400 בשכונה כאן ו-400 בחולון. בתחילת המאה ה-20 הם הגיעו לשפל שלהם, הם הגיעו ל-120 אנשים בלבד, זה מה שנשאר מהם, מתוך המיליון עליהם דיברתי. אז איפה כולם? לאן הם נעלמו? הנישואים בתוך המשפחה שלהם. למה נישואים? לא, לא, זה לא, זה שהם מתחתנים בתוך אותם זה נכון, אבל זה לא מביא למאה ה-20. הם בגלל נטבחו. המוסלמים הרגו. לא. הם עדיין פה. אבל זה מביא למלא אומים. רגע, הם התאסלמו. נכון, יש לנו עדויות מהתקופה המוסלמית הקדומה, סביב 800-900, שאנשים שומרונים התאסלמו, והכפרים כאן מסביב, אוקיי? יש כל מיני מסורות מיוחדות שהיא רק של הכפרים כאן. למשל, אני אשמח אם מישהו יגיד לי, אם הוא יודע וכו', שמעתי מסורת מאוד מעניינת, שמעתי את זה רק בעל-פה, לא ראיתי את זה כתוב, שבכפר בית דג'אן הסמוך, לקראת האביב, צובעים את המזוזות בדם. כן, כן, ואף אחד לא יודע למה, אבל זה המנהג. אז אולי בגלל זה קשור... של פסח, נכון, נכון, אבל... ראינו את זה ברמון. איפה? ברמון ראינו ממש טקס של צביעת המזוזות בדם ושלולית דם. הם מקריבים... רגע, באתר הקדוש או בכל בית? באתר הקדוש, לא, זה גם בסדר, זה גם טוב, אבל אני שמעתי שבכל בית עשו את זה לקראת הפסח, אז יכול להיות שהשומרונים התאסלמו. איפה פה? באתר פה, באתר הזה, והם לא שמים למשפחה. לא, לא, ברור, ברור, נכון. למה התאסלמו ולא התנצרו לפני כן? הם גם התנצרו? חלק גם התנצרו. אוקיי, אוקיי, אז זו שאלה טובה, אני אגיד עוד משפט אחד ונתקדם, יותר מדי זמן אנחנו כאן. אמרתי שאני חוקר את ימי הביניים, ואם אני אמרתי
הביזנטים לא הצליחו להיכנס לשומרון. למעשה גם הצלבנים, שזה השלב הבא של הנוצרים, גם הם לא הצליחו להיכנס לשומרון. ואם נגיד אנחנו מחפשים מצודות צלבניות כאן באזור, מישהו יש לו רעיון איפה יש, איפה נמצא ממצאים צלבניים, כנסיות צלבניות? כוכב הירדן. לא, אז יש בסבסטיה, יש בסבסטיה ענקית, לא נכנסים לשם, אבל בתוך הכפר. בשכם יש לנו הכנסייה, הקתדרלה הצלבנית הפכה להיות מסגד. בורג' ברדוויל, אוקיי, על הדרך, אבל רק על הדרך, אין לנו כאן כנסיות צלבניות באזור, ושימו לב, זה בדיוק אותה תופעה. למעשה יש כאן איזה קו של אוכלוסייה, שבתקופה הביזנטית, מדרום לקו הזה, היו נוצרים מצפון לשומרונים, הגיעו המוסלמים, השומרונים התאסלמו, והאוכלוסייה הזו נשארה בעיקר נוצרית, ולכן תחשבו, על כל הכנסיות שיש לנו, למשל בטייבה וקהילות נוצריות, בג'יפנה וברמלה, יש נוצרים גם באזור מדרום לנחל שילה, אבל כשהצלבנים מגיעים הם גם, הם מתיישבים רק מהקו הזה ודרומה. כאילו יש כאן איזה קו של אוכלוסייה, והשומרונים בינתיים בכל ה-500 שנה האלו, לאט לאט בעקבות לחצים ופרעות, התאסלמו. והאוכלוסייה כאן היא מוסלמית. טוב, מה אנחנו עושים עכשיו? אז אנחנו נעלה לחורשה כאן למעלה, נלך מסביב ונעלה שם לקבר של... לקבר, לאתר המוקדש לסלמן הפרסי ונשמע את הסיפור שלו. טוב? יאללה, בואו נתקדם. אם יש שאלות בדרך... המקבילה שלנו, כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים על רכס מזרח-מערב, אז הסתכלות הקודמת מחברת חלף הייתה לכיוון צפון, עכשיו אנחנו מסתכלים לכיוון דרום, אוקיי? אני רוצה שתשימו לב בבקשה ליובל הגדול שעובר כאן מתחתנו, אוקיי? שהוא יובל של נחל קנה, עוד מעט אני אתכנס אליו. ומה שאנחנו רואים כאן למטה, נתחיל מהקרוב, אנחנו רואים מתחתנו את הכפר אוריף, זה הכפר ממש הקרוב. אוהב חומוס, במיוחד תחנת דלק, ולי. למה? ככה. לא מכיר, כן? אתה לא מכיר את השלושה שהגיעו משם? לא, תספר. הם באו עם 16 ובאו לפגוע באוכלי החומוס בתחנת דלק מאוריף. לא זכרתי את הפרט המפוקפק הזה לגבי ה... טוב. הבנתי. ממולנו ממש אנחנו רואים את המחצבות של ג'מעין. הכפר עצמו נמצא מאחורה, אפשר לראות בה את השיפולים שלו כאן. מפגע סביבתי בולט, שפוגע גם בתושבי הכפר עצמו. רואים ממש איך המקום הולך ונאכל. יש שם אתר קדוש גם שחדור. בג'מעין? תכף אני זוכר, המחצבה היא שם, אתה רואה שם את המקם. אני רואה מקם, אבל לא הייתי... היית שם? אוקיי, טוב. יפה, ממולנו ממש, עיר מכונה אריאל, אוקיי? היא יושבת ככה בצורת נקניקייה על הרכס. מי יודע איך קראו לאריאל בהתחלה? שרון. לא? לא, זה לפני שרון. חרס. חשבו לקרוא לעיר חרס, מכיוון... שמימין לאריאל אנחנו רואים את כיפה חרס והכפר חרס, שזה הגוש מעבר לג'מעין, שמצוין קברו של יהושע, אוקיי? ונון. יהושע ונון ו... ונון. כלב. אוקיי, למרות שעל פניו זה מוזר שכלב מצוין שם. וגם של נון. בין היחידים שאנחנו רוצים להגיד איפה הוא נמצא זה כלב, כי הוא קיבל את חברון. אגב, יש מסורת על כלב בחברון, אבל המסורת נמצאת גם כאן. וגם נון עצמו. אמרתי, נכון. יהושע, נון וכלב, שלושתם קבורים בכיפל חרס, ממתי ולמה וכולי, אולי בהזדמנות אחרת, זה טיפה ארוך. מקווה שיצא מאמר בקרוב על הנושא. חכו, חכו. טוב, אני אומר את הדברים הכלליים, כי אפשר לבלות כאן איזה שעתיים. גוש דן נמצא באופק, אפשר לראות ממש את המגדלים של תל אביב. צריכים לראות? אפשר ממש את המגדלים, ולפני כן רואים את ראש העין. יש מטוס. כן, ורואים כאן את האזור של אלקנה וקרני שומרון, ועוד עיר באופק. אוקיי, שזה כבר... נתניה, סליחה. נתניה, לא, אני מדבר ממש על החוף, נכון. גם כפר סבא לפני כן, נתניה.
באמת תצפית יוצא דופן, המרפסת של המדינה 2 בדעתי, אפשר לכנות את המקום. נחל, אני אגיד משהו לגבי הנחל שרץ כאן מאוד מאוד בולט, זה אחד היובלים שלו וזה הנחל המרכזי, נחל קנה. נחל קנה מוזכר בתור קצה גבול הנחלה של? אפרים ומנשה, אוקיי? אפרים ומנשה נמצאים משני הכיוונים שלו, ויש דבר מאוד מאוד מעניין, שיש תיאור של הערים הנבדלות, זאת אומרת, שמופיע בספר יהושע, שיהושע מחלק את השבטים, אז מוזכר שיש ערים של אפרים בתוך מנשה. כלומר, למרות שעכשיו אנחנו נמצאים בנחלתו של מנשה, היו כאן ערים של אפרים, ויש מחקר סופר מרתק של אלינסון, שחבר את הספר הזה שאני ממליץ בחום לכל מי שמטייל כאן, דניאל אלינסון ואהרון טאבגר. אז להשיג דביר אביב. לא, דביר אביב. סליחה, דביר אביב. דביר אביב. זה בגלל שלא היו להם נחלות? לא, רגע, את המאמר אבל כתב... את הספר כתב דביר אביב ואלינסון, נכון. את המאמר לדעתי... טאבגר, הבנתם. למאמר בספר במאבר. נכון, אבל זה טאבגר או... אהרון טאבגר. אני שואל הנה, עוד זה מדבר וזה בא, יפה. חינה בטיול הבא בשבוע הבא בזאת. רגע, אז חבר'ה, זה טאבגר או טאבגר? זה היה נראה לי יותר מתאים. מתנל וטאבגר, המאמר בדרך. דביר הוא יותר בתקופות המאוחרות יותר, אלק, רומי. בסדר, אם היה ימי הביניים, היינו מדברים. בכל מקרה, אז במאמר של אלינסון וטאבגר, אז הם מציעים הצעה מאוד מעניינת, שהאזור הזה בעצם שתחום בין נחל קנה לבין הגבול, הוא בעצם אזור ביניים שהרי ההתנחלות של אז, בסדר? ההתנחלות של אז התחילה ממזרח והתקדמה לאט לאט. ועד שהגיעו לאזור היותר דרומי, שהיה אזור יותר מיוער, אז גרו ביחד מנשה ואפרים באזור הזה שלנו. אפשר ממש לראות שהאזור טיפה יותר דרומית הוא יותר מיוער ויותר קשה להשתלט עליו. זה גם טענה של... בדיוק, אתם באים לישוע ואומרים לו, תשמע, ואז אומר מעולה, אמרב אתה, יאללה, תתחיל לנו הדרומה ותתחיל לברר את הים. מעולה. אוקיי, אז זה לגבי האזור שאנחנו נמצאים בו עכשיו. לגבי המקום הנפלא שאנחנו עומדים כעת. תראו, יש אני אתחיל בדבר שאולי יוריד לאנשים כמה אסימונים. בסופו של דבר, בימי הביניים, שזה בערך התקופה שבה נבנה כנראה המקום הזה, הקדושה זה דבר נודד. נודד, אני מתכוון, לא בין מקומות, אלא בין דתות. כלומר, מקום קדוש נשאר מקום קדוש, למרות שהבעלים מתחלפים, ולמרות שהדת מתחלפת. אוקיי? זאת אומרת, יכול להיות שהמקום הזה שאנחנו מדברים עליו היה קדוש מקדמה דנה. כמה קדמה דנה? אני מזכיר לכם שכבר בתנך נאמר שעל כל גבעה ותחת כל עץ רענן יש מקום קדוש של הכנענים. והיום אז אין באמת אשרות ופולחן לבעל, אבל כן יש לנו בהרבה מאוד פסגות נישאות קברי שייך. זה התופעה של קברי השייך. אז כאן זה סלמן אלפרסי, עוד רגע נדבר עליו, אבל להר גריזים יש את שייך רענים, והזכירו פה את ג'מאים. בילאל. שייך בילאל בהר כביר, נבי רייט, בטיפה דרומית אלינו. המון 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 אתרים קדושים למוסלמים, שאולי משמרים אתרים קדושים קודם. רגע, רגע, שנייה, עוד דיברנו עליו, שנייה, נגיע אליו, נגיע לשיעים והעלאווים, נכון, אתה צודק. עכשיו, הנקודה המעניינת כאן, שכבר כולם שמו לב שעלו לכאן, וואו, איזה עצים, נכון? זה מאוד מאוד מרשים, וזה גם מאפיין של קברים קדושים תחת האסלאם, שלקבר הקדוש יש הצמדה של... עץ קדוש, אוקיי? והעץ הקדוש הזה הוא בעצם מוגן על ידי הקדוש. ויש כמה סיפורים על מישהו שזלזל ואמר, מה קדוש, מה נעליים, לקח קיסה מהעץ וקפה במקומו. עד שהוא הבטיח ונדר שהוא זה וזה וזה, ואז הצדיק שחרר אותו,
וזה. זאת אומרת, לא נוגעים בעצים האלו, וזה בעצם מין איזה שמורת טבע כזו במקומות קדושים, שהעצים הולכים ומתפתחים. יש את זה בהר כביר, ויש את זה כאן, ותראו, העץ הקדוש קשור למקום הקדוש. עכשיו, המקום הקדוש הזה, הוא מאוד מאפיין את האוכלוסייה הכפרית בארץ ישראל, וגם בשומרון. כלומר, יכול להיות שלא יהיה מסגד בכפר, אבל כן יהיה מקום קדוש בהר ליד. אוקיי? נדבר בתקופות קדומות יותר. היום ברור שיש מסגדים עם מסגם וכו'. אבל פעם עלו לכאן למשל להתפלל, לעשות נדרים, והזכרת את הנושא של הקרבת קורבנות. אז באמת, עכשיו זה קצת דהה, אבל יש מקומות שעדיין אפשר לראות ממש שריות של דם על המשקוף, ואם הוא יציל אותי מהמחלה, אני אתן לקדוש הזה והזה את המקום. והיו ממש מקומות להתמחויות, אוקיי? לא היו רופאים, אבל היו קדושים שמתמחים ברפואת עיניים. היו קדושים שמתמחים ברפואת נשים. היו מקומות כאלה שאתה ידעת שזה חשוב לך, אז תגיע, אז תשקיע ותגיע לשם, אוקיי? עכשיו ספציפית לגבי המקום שלנו. זה סוג של שאריות פגניות. כן, כן, אז אמרתי... לא, גם אצלנו אמרו כמה אתם רוצים, חבר'ה. כל ההשוואות על אחריות המשווה. אני מדבר על ימי הביניים, לא על היום. אנחנו בימי הביניים. טוב, בכל מקרה, סלמן, סלמן הפאב. שייח סלמן. שייח, סליחה. הוא שייח. זה נשמע כאילו אתה קרוב משפחה שלו. ותסביר למה, יש דאבל מבנה. כן, כן, אני עוד רגע אסביר את זה. קודם כל, מבחינת השם, והנה אני חוזר רגע לתנך, השייח נקרא סלמן הפרסי. ויכול להיות שהקדוש הזה שלא קשור בכלל לכאן, עוד רגע אני אספר את הסיפור חיים שלו, הכלל הגיע לכאן בגלל השם שלו. יכול להיות שאנחנו נמצאים במקום שמופיע בספר שופטים פרק ת' בנושא של... צלמון, רגע, רגע, משם, בכלל איזה נושא? מה יש בשופטים ת', על מה מדובר? של גדעון. אבימלך, אבימלך, נכון, אבימלך הבן של גדעון וכו'. אז כתוב בסיפור של אבימלך שהוא יוצא מארומה, אוקיי, ארומה, מי שהיה... על איתמר. ליד איתמר, והוא הולך לשכם, אוקיי? הוא הולך מהארומה לשכם, ובדרך הוא עולה להר סלמון לכרות לו עצים כדי לשרוף את המגדל בשכם. אז יכול להיות, כי אנחנו יודעים את... אין יותר מדי קנדידטים להרים כאן באזור. הוא יצא מהארומה, זה האזור של... איתמר, הוא הלך לגריזים ואנחנו מכירים, ההר היחיד שמופיע כאן, אולי זה הר צלמון, וצלמון וסלמן, זה יכול להיות שזה שימור שם מאוד מאוד מעניין. מי היה סלמן הפרסי? סלמן הפרסי היה, הוא התחיל בתור פגני באזור איראן, איראן, גבול איראן-אפגניסטן של ימינו. הוא עבר בין אדונים שונים בנדד, הוא התנצר, ואז הוא היה עבד של יהודים, והוא היה במדינה, הוא התגלגל לשם. במדינה מוחמד בעצמו פדה אותו והפך אותו ל... רגע, הפך אותו קודם כל לאדם חופשי, הוא שילם ליהודי כדי לפדות את סלמן, ואז סלמן הפך להיות לאחד מהסחבא. סחבא זה הידידים, או כמו סחבי, חבר שלי, הידידים של הנביא. ולאחר מכן, תקופה יותר מאוחרת, הוא קיבל את התואר של הספר של הנביא. אוקיי? סלמן אל-פרסי זה סלמן הפרסי. אמרנו שהוא התחיל את דרכו בפרס, באיראן של היום, ולכן הוא קיבל את השם הזה. הוא זה שהביא את השרה ליעקב. הוא ש... את הסריה? הסר, הסר של הזקן. הזקן בג'זר. רעיון, רעיון, לא חשבתי על זה. בכל מקרה, אז הוא ידוע גם בתור הספר. עכשיו, הוא נפטר בסביבה טובה. הוא מת. נפטר זה רק יהודים, כי הם נפטרים מן המצוות. טוב, צריך לזהר בלשוני פה. בסדר. מה אללה ירחמו. כן, הוא מת. זה בסדר? חזי, הוא מת, זה טוב? מת, מיית, מיית. מיית, מיית. הוא מת ונקבר, אנחנו יודעים בדיוק איפה. לא, רגע, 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 נדבר אחרי זה לאן הוא הגיע. אבל שהוא מת, זה היה ליד בגדד, בקסטיפון.
קסטיפון הייתה הבירה של הפרס הסנית 30 קילומטר מבגדד, הוא מת ונקבר שם. לאחר מכן, פתאום הופיעו עוד מקומות שמוקדשים לו, אוקיי? אחד מהם זה כאן, אחד את הזכרת באשדוד, נכון, סלמן הפרסי, וגם בירושלים, בהר הזיתים, סלמן הפרסי, אוקיי? אז אני אמרתי שמוקדש לו, לא אמרתי שהוא נקבר פה. זה ציון, זה ציון. וזה ציון לכבודו, אוקיי? זאת אומרת, מאוד מאוד קשה עכשיו לנסוע לבגדד, אז אני מגיע לכאן, וזה מקום שמוקדש לו. אחרי זה כמובן שקוראים כבר לקום כבר הקבר וכו', אבל זו תופעה שאנחנו קוראים ביהדות, שאנשים נקברים בכמה מקומות. נכון? דן בן יעקב. קובור בני ישראל. טוב, קובור בני ישראל, זה. אבל זה, יש בדיחה שעובדת טוב באנגלית, הוא מה שנקרא rest in pieces. אוקיי? שהוא נמצא בכמה מקומות שונים. אז גם כאן, הוא rest in pieces, אז הוא גם כאן וגם שם. הוא לא היה בארץ, אין לנו ידיעות שהוא הגיע לכאן, אבל זה מקום שמוקדש לו. למה? והנה אני חוזר לתחילת הדברים, כנראה בגלל שימור השם של צלמון הפך לסלמן, היי, אני מכיר סלמן, סלמן הפרסי, וזה הפך להיות מקום שמוקדש לו, וזה הפך להיות המקום הקדוש. כנראה שבהתחלה זה היה מקום תת-קרקעי, אפשר לראות את הקומה הראשונה, ומי שנכנס פנימה ראה שיש שם גומחת תפילה, מה שנקרא מחרב לכיוון דרום, מה שמעיד על המקום הקדוש למוסלמים, בסדר? עד שהמקום הפך ליישוב יהודי, הגיעו לכאן כנראה גם מעוריף וגם ממדמה וגם מהסעירה, עלו לכאן ועשו כאן חינגות, אפשר לראות את הבורמיים כאן בכניסה, אוקיי? אין כאן יישוב מסביב. ומגיעים לזיארה, נכון? הזכירו את השם, נכון? זיארה זה ביקור, אוקיי? עלייה לרגל או בחגים, יכול להיות אם זה תאריך קבוע, זה נקרא מורסם. מורסם זה עלייה לרגל בתאריך קבוע, אנחנו מכירים מורסם מאוד גדול בשנות ה-20, איפה בארץ? נבי מוסה, כל הפרעות של נבי מוסה בדרך ליריחו וכולי, וגם נבי רובין, נכון, וברמלה היה לנבי סלח, ובאשקלון היה בשייח חוסיין, היום נמצא בברזילי. טוב, הנה, הגענו עמוק לימי הביניים. אז זהו, אז זה המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, החורשה היפה, קבר שייח, וזהו, גן עדן, יושבים, פיקניקים וכולי, במרכז המקום, יוצא מגדר הרגיל. שאלות, דברים, לא? נמשיך? כן. כן. בטח, הם מוסלמים לכל דבר. הם מוסלמים, קודם כל, כנראה שאפילו הם יגידו לך שהם לא שמרונים במקור. הם לא שמרונים לגמרי, אני אדבר איתך בשנת 800 לספירה. היום זה מוסלמים, אוורטה, בדג'אן, בדפוריק. במקור כנראה שהם היו שומרונים. האם אפשר להוכיח את זה גנטית? יש מחקרים גנטיים. כמו יאטה וסמוע, שיש מחשבות, אולי שהם היו יהודים פעם, כל מיני מסורות. איך? כן, אבל זה רק 400 חבר'ה. בסדר? טוב, אנחנו נמשיך, ואנחנו בדרך לארוחת הבוקר, אנחנו מגיעים בדרכנו עכשיו למעיין. הנחמד, בואו. קוראים לי שי ילד, אני... חבר'ה, מי שרוצה הסבר, אז יש פה עכשיו. אני גר פה בגבעה בערך 16 שנה. גבעת שלב את יער. שלב את יער. עברנו דרכה בדרך לפה. אני גר בבית מפאנל קטן. שירות זה טוב. אני גר בבית מפאנל קטן. אף אחד זה משהו בנלך. זה שם זיכר כמו בנלך. אני גר פה 16 שנה, ממש כיף לראות אתכם באים לטייל, כבר אמרתי, נגיד את זה שוב, באמת עושה חיות ועושה חשק, גם לעוד הרבה שנים לעשות ככה טיולים, עושה עננות בנשמה, אור בשם, ויש לכם תזכות הרבה שנים ככה, לטייל בכל הארץ. אמן. המקום, זה ממש כיף גם שבאים פה לטייל, אתם יושבים פה במעיין, בהתחלה זה לא היה ככה, היה פה...
היה פה שממה, ועוד לפני זה היה פה עדרים של ערבים שבאים לכאן. המעיין הזה היה בור מים רגיל של רועים של ערבים. הנביאה שם הייתה בור רגיל, בור פעמון כזה, אם אתם מכירים. וברוך השם, לאט לאט הגיעו יהודים, הערבים הלכו. הצייטנים האלה גם זה ערבים פעם. והנביאה היא גם בקיץ? הנביאה היא גם בקיץ? היא גם בקיץ. הנביאה פה לא כמו הנביאות העצומות שאתם כאילו מעין אותכים. בפי זה אנחנו אומרים שהערבים יקנו בתים הכי יפים שיש בעולם. אגב, יש לגבי הנביאה, אם יש פה איזה מנהרה כלשהי או משהו שהוא במקום? נקבה? כן, יש שם נקבה. נקבה היא, הנביאה היא בתוך הנקבה. זה 14 מטר, אפשר להיכנס שם אם אתם רוצים פנסים? מאוד רוצים. בדיוק, מתחשק לחממה, בייחוד בחורף. ומי שם בצינור לפה בעצם? לא, יש שם צינור שמתחבר לכאן, לפה למקווה. בעצם זה מקווה קשר לגמרי, כי בעצם הוא, יש לו אולי אפילו דין של מעיין, מתחבר ישירות מהמים של המעיין. מה, קשר דאורייתא? יכול רק, כן, קשר דאורייתא. או בתור מקווה או בתור מעיין, בכלל מקווה, לא סתם מקווה. ואחר כך, העודפים שלה, אפשר להיכנס כאן, יש פה קוד מי שמתחשק לטבוע, לכבוד שבת. כן, כן, אני טבעתי, תודה רבה. לא רואה שיש פה חבר'ה עם הערה חדשה. והעודפים יוצאים לכאן לבריכה, זה בריכה שקשוק לילדים. גם פרשנו את זה, נחשב דאורייתא. לא, זה ברוך השם, עכשיו יהודים מסתובבים פה, ילדים. כי אנחנו עברנו לגור פה לפני 16 שנים, אז השתיית את עולה כביסה, כל הכפר היה שורק, ולפה אפשר לרדת רק עם נשק. עד כדי כך? כן. היום ילדים יהודים פה חופשי, ברוך השם. יפה. הכפר, כאילו, ברוך השם, התושבים לא יוצאים. בשלב ראשון הם לא יוצאים מהפתח של הכפר, בשלב שני, ברת השם. מה השם של שלהם? השכונה למעלה היא נקראת של הבט, ראשי תיבות, שלמה ליבמן, הראל בן נון, תל שמע. תן לי שמתם צורה בצרור החיים. שלמה ליבמן והראל בן נון היו סיירים של היישוב פה לפני, בטעם שהיינו נתתם, אני לא טועה, 25 שנים. הם עשו פה סיור, אני לא יודע, אולי תעברו באנדרטה שלהם. מכיר באנדרטה? מתחת לבית האחרון של שלנו. הלאה, באנו משם. הם ברצפורים. הוא כמדורות שפורים פה עליהם מכאן. כן, כן. אבל איפה היה המערב? איפה היה המערב שעברו להם? היום עוד ארוך. ערבו להם, כן. עלו ערבים ממדמה. מדמה? עלו שם, במקום ממש ליד הבית האחרון של שכונת שלוות, של השכונה פה מעל. שם, ממש גבוה הם הגיעו. רגע, אתה לא נסים. שוב, זה לא היה גבוה, לא היה שם שכונה בכלל. לא היה שכונה. לא היה שם כלום. אז הם ערבו להם, ותוך כדי חברו אותם ברכב סיור הם רצחו אותם. אז שלמה ליבמן והראל בן נון, שלמה ליבמן, ליבמן... רצחו אותם עם נשק או עם בסכין? עם נשק, לא, עם נשק. הראל בן נון, הבן של הרב בן נון משילו, אתה מכיר. גבעת הראל על שמו. כן, גבעת הראל על שמו. אז הם נרצחו, אז לזכרם בעצם קראו שלוות למקום הזה. למה בן משה? מה זה? למה בן משה? עוד שנייה, אני אגיד מעולה. אז שלוות, ולמה שלוות יער? אחר כך ירדו עוד כמה אנשים, עקיבא הכהן, שעד היום הוא פה, יש עוד פה תחנת קמח, ועוד כמה אנשים, לפני 20-21 שנה, והם בהתחלה המקום נקרא שלוות ים, כאילו שלוות מערב, יותר לכיוון הים, רואים פה את הים בקרוניק. לא, בהרבה מאוד ימים, ביחוד החצרים, אתם רואים את הבניינים של תל אביב, רואים אותם. כן. אז שלוות יער, ואחר כך תושבי המקום אמרו שלוות יער יותר שם מהתנ"ך, ישפה שלוות יער, שם של השתוקקות להשם, שם טוב, אז שילמנו לשלוות יער. זהו, ברוך השם, יחסית, המקום פה הוא באמת בין, באזור של טבע ממש יפה. אחר כך פה התושבים, גם יש הכוח לעקיבא הכהן, מי שמכירו הרבה, השקיע פה לטפח את המעיין, הוא פרץ את הבור פעמון הזה ועשה אותו... כן, זה הרבה השקעה גם של המועצה ויש להרבה גופים, בסופו של דבר אז מה יהיה את השאלות? לעשות את זה פה מקום שיבואו הרבה אנשים ויהיה כיף. בהמשך יש שם עוד הצייטנים, אתם תלכו פה על השביל, כדאי לכם לראות, מתחת לצייטנים יש שם באר מאוד צרה ומאוד מאוד יפה. יש עליה משטח כזה, תראו, אני יכול לראות אתכם גם. מאוד שווה לראות באר, היום היא ריקה, אני לא יודע, אולי הערבים סחפו משם את המים איכשהו, אני לא יודע, או שזה יסתו מים אבנים, אני לא יודע. כשהגענו כבר לא היה שם מים. ולא חקרו את זה מדי. זה דלך איתנו. אמרת משה? מעיין משה על שם משה סקאלי. נכונה לברכה, פטר צעיר ממחלה. היה מהבחורים הראשונים של פה במקום וגם ביישוב. הוא אח של סקאלי, אח של סקאלי. היה פה איזה שלט מבחור מאוד יוסף חי. מה זה?
אפר זה אנדרטה שהיינו פה ליד, על בחור מאוד יוסף חיים. בתצפית? יש בסלמן אלפרס. על מישהו אחר. ומה, הוא נפטר רגיל? בחור, הוא נראה לי, הוא טבע בים מתי. כן, היא בדקת. אה, הוא מרצק? הוא למד בשכם, בעוד יוסף חיים בשכם הוא למד, הוא להמיץ. טוב. זהו. תודה רבה, יוסי. תודה רבה. תודה רבה. בוא נעלה למעיין רגע ונלך לחבר. כן. בוא, אתה רוצה לקחת אותנו למעיין? רגע, רגע, שנייה. חבר'ה, אנחנו מכאן יוצאים. נראה את המקומות בדרך שצריך. הירידה עצמה היא לא פשוטה. בסדר, אני אומר את זה כאן, נורות בטיחות. הירידה עצמה לא פשוטה. המדריך שלנו, שהיה אמור להיות נועם, שבר את היד. לא לכן הוא לא כאן, אבל הוא ירד שם ושבר, והוא אמר, תגיד להם שזה מסוכן. אז הנה, אני אומר, זה מסוכן, אנחנו נעשה את זה לאט לאט, בייחוד לאור הגשמים שהיו בשבוע האחרון. בסדר? אין מה למהר, אנחנו נגיע ל... מה הריבורת של שלך עם אלעזן? כן. ליד הבור, אני אומר, בייחוד להורים, בסדר? הסיבה שאכלנו כאן ארוחת בוקר, כי אנחנו לא רוצים להיות שם יותר מדי. יהיה הסבר קצר על הבור ועל המקום, ואנחנו מתקדמים הלאה. זהירות רבה רבה רבה. לא להסתכל, לא להתכופף, לא לעשות את הסלפי. אין לגדר, אין כלום. סופר מסוכן. בסדר? אז אני אומר את זה כאן, ונקווה שהכל יעבור בשלום. יאללה. אכלת לחם? יש בו מישהו אכל מזונות? מזונות אני אכלתי. את יכולה להביא אחד גם לך מגיע צילום, שידעו שפחות היית פה. אתם הולכים ואני הולך עוד דקה, אז אם אתם רוצים ללכת עכשיו. ועכשיו יש פה יחסית מפלס גבוה של המים. זאת הנקבע. זה הנקבע. אמרת שאפשר להיכנס? אפשר. לא במצב הזה. זהו, בקיץ זה יורד גם, יכול להיות שטיפה נסתמה איתי. מה הגובה של זה עכשיו? טיפה נסתמה איתי, העקרונית זה ממש כאילו מגיע נמוך. עשו פה בכוונה את המפלס כאילו של המים בשביל זה. נכנס 13 מטר עד... כן, אתה זוכל כלבת, זה יוצא אחורה כאילו. חד כיווני. המקום... שנייה, ביר אל... שיהיה לנו את המקום השם. ביר הצירה? ביר אל בירה. אוקיי, המקום נקרא... אוקיי. רגע, זה ביר הצירה או ביר התמן? אנחנו בין שניהם. אוקיי, אנחנו נמצאים בביר הצירה. חכה, אם כבר אני אקליט אותך. אנחנו מקליטים. אנחנו נמצאים בביר הצירה, כאשר ההגדרה של ביר והסימון במפה זה עיגול עם נקודה, זאת אומרת זה באר. למעשה, פרקטית זו באר. למטה יש נקבע, אם רואים פשוט את התעלה של הנקבע, מי שמסתכל למטה בתחתית הפיר היפה הזה, העגול, בנוי כלפי מטה, וזה משמש פרקטית כבאר. המים מגיעים ומלאים את התחתית. מה קרה בהמשך אני לא יודע, כי אין לנו פה, אבל ייתכן וזה שימש כנקבע שהלכה הלאה לבריכה. זהו, לכל עוד שתי ברכות. אוקיי, תודה. יש לי מלא בוט בנעליים. אז יהיה לך עוד תכף עוד בוט. בוא, בורג, בוא, יש שורות. ממש
יותר לגמר בזמן, הגיעו אנשים שמסתרחים. זור, אתה איתנו ברביעי? זה עומק לשם. בסדר, כולב את המלא מקום. איזה ממלא, אין אצלים ממלא. אמרתי לדודי. טוב, חברים, אנחנו עוד רגע יורדים. בסדר? כאן מתחיל הקטע היותר אתגרי של המסלול שלנו. מי שלא ראה את הבורד הוא ממש כאן מתחתנו עם השלט לידו. הנה יפה, רק בורין שדיברנו עליה מלמעלה על המצוק. אוקיי, תחשבו על איזה טירה מצרפת, אז זאת המקבילה שלנו. שמעתי את ההגדה, כן. אז אנחנו עכשיו יורדים לאט ובמתינות, שימו לב שזה מחליק, בנחת. בסדר? בואו. בואו, עד שיפורים. זה דבר על הכיפורים? נראה שאתה מבין את הדבר על הכיפורים? זה דבר על הכיפורים. לא רואים את הסוף, רואים את זה? סיבת עיתונאים, כן. יאללה, שוט. אני אכחיש הכל. חברים, אנחנו נמצאים בבור הקעקים. זה השם הרשמי של הדבר המדהים הזה. מבחינת הגדרה גיאולוגית זה נקרא קמין. קמין, למי שיש קמין בבית, אז זה בעצם הערובה של התנור. ולכן, בגלל הצורה שלו, של צורה גלילית שיורדת לכיוון למטה, הוא זכה לכינוי הגיאולוגי קמין. ספציפית זה נקרא, מה כתוב שם אחורה? איך השם הרשמי? לא פה, על השלט? קמין? ציפורים. קמין חשיף. חשיף, קמין חשיף, זה השם שלו. איך נוצר הקמין הזה? למעשה אתם מכירים את התופעה הזאת מעולה. פשוט כאן זה טיפה מסובך. אנחנו נראה את התופעה של קרסט. קרסט זה בעצם המסע של סלע גיר. שהגשם יש בתוכו חומציות דקה שכזו, על פני האדמה כמעט לא קורה כלום, בתוך האדמה החומציות יותר מוגברת וגורמת לו המסע של סלע הגיר. עכשיו, מבחינה גיאולוגית, למעלה על ראש ההר יש לנו גיר, ולמטה יש לנו גיר, באמצע כל הגבעות האלו, תראו את הנוף המעוגל הזה, זה דווקא נוף של קרטון. אז מה שקרה זה בעצם שבמעמקי האדמה החל להיווצר בשכבות הנמוכות המסע, איכשהו כנראה שנכנס לשם הגשם, והתחיל להמיס את הגיר למטה. לקרטון זה לא אמור לגעת, אבל לאט לאט מלמטה הקרטון גם החל ליפול וליפול וליפול, עד שהשכבה למעלה, השכבה למעלה של הקרטון נקראת נארי. תודה, אתם מכירים את זה בשפלת יהודה וכו', זה השכבה הקשה למטה, אבל מתחתיה היא מאוד רכה. אז למטה הגיר נמס, לאט לאט הקרטון החל ליפול פנימה, ואז בבת אחת כל הדבר הזה נפל פנימה עם השכבה הקשה של הנארי. האגדה המקומית של הכפר מספרת שהיה מוכס, לא, זה ברוטה במירון, בסדר, יש כמה מוכסים. לא רואה צון, הוא פשוט הלך פלח, הלך עם השברים שלו ולא חזר בערב, וחיפשו, הגיעו לשדה שהיה ממש כאן, וגילו את הבור הזה, ובמעמקי האדמה גם גילו את האיש ואת השברים ואת המחרשה למטה. האם הסיפור נכון או לא? אנחנו לא יודעים, אנחנו גם לא יודעים ממתי זה נוצר. בוא נגיד, במדרון כזה אי אפשר לחרוש. נכון, זה הבעיה באמת עם הזה. אז הוא לא חרש, אז הוא סתם הלך לראות את הזה ונפל. זה טרסות, היו פה עצי זית. אני לא בטוח אבל בשיפוע הזה ספציפית.
אבל נראה לך שהם הצליחו להגיע למטה ולזהות אותו? יש פה טרסות ויש פה כפר שקוראים לה צירה. כן, וגם בדיוק איך הגיעו למטה וזיהו אותו מהמטר. בכל מקרה, האגדה אומרת שהוא נפל כאן למטה עם הדברים, ירדו למטה, יש כאן בולטים, אוקיי, מי שיבוא כאן יראה אותם, ירדו למטה, הגובה הוא כ-100 מטר, אבל אני תמיד צוחק שככל שעובר הזמן זה הולך ונהיה פחות, כי יש את כל הלשלשת של הציפורים שמעלה עם השנים את ה... זה יותר גבוהה מאשר המסע למטה. איך? לא הגיעו למטה, לא אני... בסדר, האגדה גם אומרת שגם העלו אותו. לא, המלחם ירד למטה, זה לא איזה... זה בין 100 ל-120, ופשוט שני שכבות כאילו, אתה יורד ואז יש לך עוד... כן, אתה יורד עם סנפלינג, נכון? ואתה לא גילו למטה באמת יותר מדי, רק דברים שאנשים מפילים אחריהם, אוקיי? שמסתכלים למטה ונופל למשקפיים, זה מה שמצאו. עכשיו אני רוצה לספר סיפור, הוא לא אישי, אבל הוא כמעט אישי. לי יש חבר, אני מורה לשלח, שהייתי בקורס מורים לשלח לפני כמה שנים, וסיפרתי לו שאני בשומרון וזה, ואז הוא אומר, תשמע, אני בתור נער, הוא בחור מבוגר, הוא בן 50-60. אני בתור נער בשנת 84 הגעתי לבור הציפורים. הם היו בבית ספר שדה ירקון, עשה כמו חוג נוער כזה לטייל בשומרון. חוגי סיירות של הבחור, ברוך עם הגל. חוגי סיירות, והם הגיעו, הם עשו טיול 3 ימים. הוא אמר, ההורים שלי רשו לי לטייל בכל מקום. בשטחים אמרו, לא, אנחנו רוצים שיהיה מישהו מבוגר. אז הביאו מישהו מבוגר חי, אז היה מדריך בוגר, בן 30, מבית ספר שדה ירקון, וזה היה חלק מבית ספר שדה ירקון, זה די מדהים. והוא אמר שיום אחד עשינו תל הרס, והגענו להר ברכה, ביום השני ירדו מהר ברכה, ואמרו לישון ביצהר למעלה. הם יורדים לכאן, ב1:30 בצהריים הם מגיעים ממש לנקודה הזו, כמוכם הם מסתכלים על הבור, ב1:30, אתה מכיר? לא, אבל אני מבין. היה פיצוץ כאן ממש בנקודה הזו של חבר'ה כנראה מהסירה, שהמטרה שלהם היה להבהיל את החבר'ה שיפלו פנימה. כן, זה היה על בני נוער. הוא אומר, דיברתי איתו אתמול בלילה לקראת הסיור, הוא מאוד רצה לבוא, הוא לא יכול לבוא. הוא אומר, תשמע, לא היה פאניקה, אבל מישהו צועק, איה, נפצעתי, איה, זה, היו 7 פצועים. קל, ואחת נפצעה בינוני, איבדה עין באותו אירוע. והוא אמר, אני רצתי למעלה ליצהר לקרוא לצבא ולאוטובוס, נחת כאן מסוק, פינה את הפצועים. באותו לילה כמעט כולם השתחררו כבר. הוא אומר, אני בתור נער בן 16, הוא היה בכיתה י' א', לקחו אותי לעציר הרכז השבק ועשו מסדר זיהוי, כי כשהם ירדו, התלוו אליהם 2 סטודנטים מהכפר. למפרע מתברר שהם לא קשורים לעניין, אבל רצו לזהות אותם מחדש ועשו מסדר זיהוי וכולי. הוא אומר, תשמע, בתור ילד בן 16 זה היה חוויה מאוד מאוד... אמרתי לו, ומה קרה אחר כך? הוא אמר, אחר כך יצאנו לעוד טיול, כאילו טיול שיקום אחרי האירוע הזה, הם הלכו לסער טבע, זה היה חד יומי, וזהו, והסדרה לא המשיכה. אמרתי לו, טוב, יפה שההורים עוד שחררו אתכם לעוד טיול ב... ואני חושב, לדעתי, מישהו הכיר את הסיפור הזה? סיפור ממש כאן על בור הציפורים, אמרתי לו, נראה לי, אבל חבר'ה, יש לי, אני יכול לצלוח לכם תמונות מהעיתון של אותו יום, הכותרת זה, אני אשלח, היה פיצוץ ואהבתי באוויר, משהו כזה, זה מה שרשום, ויש שם את כל הזה, 84, לפני 30 שנה, סוכות 84, מטען, זה היה מטען קטן, לא רציני במיוחד, בעיקר מסמרים וכולי היו בו, רסיסים פגעו בעיקר בגפיים ולא קרה יותר מדי, המזל באמת, הוא אמר, הם עשו איזה חפירה קטנה בקרקע על שפת הבור, ושראו שאנחנו זה משרת רחוק, הוא אמר מזה טיטיט של אוטו, פוצצו אותו, ובמזל זה נגמר רק בפצוע בינוני, אבל לא נפלו, אני רק... איך? כן, רסיס. זהו, זה הסיפור החצי אישי שיש לי כאן בבור הציפורים, הוא נקרא גם בור היונים, או בור הקעקים, קעק זה הציפורים השחורות שראינו כאן, סוג של עורב קטן, הזמן היפה ביותר להיות כאן זה בשעת השקיעה,
שיש כאן תופעה די מדהימה. הנה קאק יוצא עכשיו מהבור. תודה קאק, כמו שסיכמנו, יפה. והוא יורד, הם דורים כאן ובצניחה כמו איזה כדור שחור שנופל לתוך הבור, וברגע האחרון הם עוצרים מול המדף הספציפי שלהם ונכנסים פנימה. בשקיעה כאן, מי שרוצה לחכות? יאללה. לא, אבל ביום אחר מומלץ. טוב, בסדר? אז בואו אנחנו נתקדם, ובנקודה הבאה יהיה הברכה על פטריות? יאללה. רגע, מצאת פטריה כבר הזאת? כן, כן. אני לא ראיתי. בנרתיקנית או נרתיקית? נרתיקנית. נרתיקנית במקום אחר. אז עודד, עודד, בבקשה. תודה לי. בבקשה. אז מה שראיתם בדרך זה היה מקבץ של איזה כמה פקועות. פקועה זה פטריה ממשפחת הפקוטים. היא אכילה, יש לה בהתחלה, היא נראית לבנה לגמרי לגמרי כאן, והיא נראית כמו כדור. היא פוקעת מהאדמה, לכן יש עליה את הקרום הזה של החרסית, נכון? אנחנו מתעסקים פה עם חרסית. היא אכילה, אבל תמיד יש פקועות שהן גם מצהיבות ויש להן ריח כימי של יוד, הן ממש רעילות. לא סכנת מוות, אז לא נורא, אבל זה קלקול יקבה ובלגנים. איפה כתבת אותה? עכשיו זה כשירדנו כאן מהשביל, מלמעלה, אז היו כאלה שראו אותם, הם היו שם. הם כבר מטולאות, יש בהם, זאת פטריה שהיא כבר ממש ממש בוגרת, אז גם ללקט אותה אין טעם. עד כמה היא? בת כמה היא? לא יודע. זה קצב גדילה שאתה לא יכול להעריך אותו, זה שלושה ימים, אפילו עד חמישה ימים. זה הכל תוך חמישה ימים כזה גודל? מהר מאוד, מהר מאוד. זה פטריה, אין לה עמוד שדרה. עכשיו, שיטות זיהוי, אז לגבי ההצהבה, אם אתם רואים משהו שהוא נראה לכם כמו פקועה, אתם יכולים לגעת בכובע, אפשר להריח. זאת יש לה ריח ממש, זה כנראה פקועת השדה, אני לא בטוח, יש איזה 300 מינים של פקועות פה בארץ. ואני אעביר אותה, אני אשאיר אותה כאן, מי שירצה יבוא להריח, לא צריך לשטוף ידיים אחר כך, היא ממש פטריה יפהפייה. תודה רבה. תודה רבה, עודד. צו או צבא? זה צו שכנראה התהפך ומת. עכשיו, כששאלתי, כשהוא אמר לי, יש לי צו, אז השאלה הראשונה שלי הייתה, שלם או שבור? ולמה שבור? מי מכיר את הסיפור של הצווים השבורים? כי העורבים לוקחים אותם, זורקים אותם, לא עורבים. כשעשינו, חבר'ה, מתחת להר גילו היה כינון של עץ צלעים על גבי עץ אורן. ואחד הדברים היפים שראו והפתיע, היה שהעיתים הללו מתרוממים עם צבים למעלה ושומטים אותם לתוך הוואדי והם מתנפצים על סלע וככה אתה יכול לאכול צב טרי. ואיך זה יודע שזה לא מישהו? כי הוא לא שבור. הוא לא שבור. הוא לא מרוסק. מה זה הקטע בסוף? אז מי אכל לו? לדעתי הוא לא מה, כנראה התהפך באמת. הוא לא שבור. מישהו מהיישוב סיפר לי איזה... לא, לא, יש פה התקלפות של קסקש. מהיישוב סיפר לי שהוא נסע בעלייה ליישוב והוא שומע בום על הרכב, הוא חשב זורקים עליו אבנים, יצא מהרכב, מוציא את הנשק ואז הוא רואה את העץ, עולה לקחת את הצו ועולה עוד פעם. הוא קיבל צו 8. יאללה חבר'ה, 700 מטר. נמצאים בתוך נקבה, זאת הכניסה של המים. איך השם אמרנו? לא אמר למעלה, אנחנו נזכיר את זה אחר כך. יש שם, יש פה קשת נהדרת, מפה אנחנו יורדים, פיר מאוד צר, יש פה סולם, תאיר לצד שני, המים יוצאים דרך המשך פה, לצד שני, לכיוון מטה של ההר, מקום מטריף ביופיו. בוא נראה אם אני אצליח להתקדם פה, בלי להירטב יותר מדי. הופה! תוריד את הראש, תראה איזה יופי נפתחת שם לפני. רואה את האור, הופה! כן, רואים את הפתיחה. יפה מאוד. עכשיו בואו נעשה את זה. נעימה כאילו.
כן, עולים, וזה יהיה בסיכום, יהיה הסרטון. כמה? זה היה לכם הייתי פרות ניפול, אין לי שם, רגע, אין לי שם. כן, כן. שווה לי לא זה נעתה. מה זה? שאלת. כן, כן, נקצרה. אך, רגע. יש, יש סרטון, מוכן סרטון עם הסברים. יש סרטון, יש סרטון. הכל מוכן. זה לא במצלמה, אבל זה עמוק הבור הזה? אנחנו נמצאים בבירה שרה, זה נקבע, מפה המים יוצאים החוצה בכיוון מורד ההר, אנחנו נעלה, תהיה לכיוון למעלה, מפה אנחנו יורדים דרך הפתח הזה, אנשים עוד מחכים שם, יש סולם, אתם שומעים את זרימת המים, פה יש בריכה מרובעת. ואיפה זה בריכה? הים? כן, מלמעלה. הנביאה פה. הנביאה פה בפנים. הנביאה פה בפנים, איפה שהוא מתכופף. אתה עולה? אני עולה. עכשיו איפה שהבחור פה מתכופף, שם בפנים, יש נביאה, אתם רואים כאן. אני עושה לאט לאט שתראו את הקשת. תהי לי קצת ימינה, בדיוק. יש פה קשת, אני אנסה להתקרב. בדיוק, בוא נחליף. דוד, תראה איזה יופי. כן. תראה, ממש בנוי פה. בואי איתי עם האור. תלך קצת שמאלה שלך, תודה רבה. בוא תהיה לי פה בפנים. רגע, לכאן. תראה. העולה. תראה לי המים. הנה הנקבע. ביצינו. נקבע יפהפייה. ביצינו את ה... משם המים מגיעים. לא עמוקה מדי, ממש מקום מטריף, יפהפה. תראי לי פה למעלה לכיוון התקרה, נעשה פה בצורה... זה כבר צולם, תעשה לי את התקרה בצורת פעמון, אתם רואים? מקום מטריף ביופיו. עכשיו תצלם אותנו קצת. נלך לפה לפין. שלום שלום. יא תענוג, תענוג בבור הזה, תענוג היה, ממש. מה זה מקום? מקום מה זה מעניין, ממש. זה, יש פה משטח דריכה של הגת. זה סתם שהיה מרוצף בפסיפס משהו. פסיפס. כאן נאסף התירוש אל תוך בור גום ראשון, שהוא בעצם בור שקיעה, וממנו הוא זורם, יש שם חור גם, שהוא זורם לבור השקיעה השני, כאשר הוא קצת יותר מוצלל לבור האיגום, מבור השקיעה אל בור האיגום. נראה לי יש פה שם איזה יציאה, לא? יש מעבר כמה אגנים, יש כמה אגנים שהם באזור הזה, עם סתמה שחלק מהמתקנים התעשייתיים, וגם רואים שאנחנו יושבים על עקבות של מחצבה עתיקה. בגלל החורים אתה חושב מחצבת? כן, הגומות הגדולות, הסחולים הגנקים. אולי זה היה ליחסון. יכול להיות, כן, כן, אבל יש כאן איזה, לא, בסיס, מחצבה עתיקה, אתה רואה את החציבות. יש פה עוד מערות וכולי ומבנים. חבר'ה, בעין אל ג'וננה, יענו עין הגנים, מעיין גנים. יש פה נקבעת בטון למעלה, אבל כנראה בעקבע עתיקה שיורדת אל הבריכה. ויש פה את הדק הזה שיספר לנו איך קוראים לך. ברקו, נבנה על ידי יונתן לובר עם הנוער, הרכז נוער צעיר פה, נהרג לפני חודש ביד של מקום דמו. אוקיי. חודש אפילו פחות נראה. וכמה? יאללה, אז חבר'ה אנחנו ממשיכים. 27. יאללה. הנה, יש שם מישהו שמטפס למעלה. אתה
הדולינה, הסבר למטה. כל אחד תלוי בכושר הטבעי שלו, כמה מהר הוא יגיע הביתה. אנחנו נמצאים בתוך דולינה, אוקיי? דולינה זה עוד תופעה שקשורה לתחום הקארסט. הזכרנו אותו בקמין, שאגב, מי ששאל אותי על רוטה, זה אותו דבר, רק בשם אחר. יש תופעה שבו המסע היא בצורת ערובה, והתופעה כאן שנקראת דולינה, לא, זה לא השם של המקום, הדולינה או משהו כזה, יש כמה וכמה דולינות בארץ, למעשה זאת... חרמון יש כמה דולינות. נה, תודה. והמסע, אגב, החרמון נגיד הוא גם עשה מגיר, אבל גיר מאוד קדום מתקופת היורה. זה גיר טיפה אחר שבעצם נמס בפנים וגם כאן פשוט לא בצורה כל כך ישרה פשוט התקרה קרסה ונוצר הקערה הזאת שנקראת דולינה. יש כאן כנראה ניקוז, אחרת לא היינו יכולים לעמוד כאן, היינו במים, לא כל כך ברור לאן זה הולך ומה קורה עם המסע, אבל זו הדולינה שעליה אנחנו מדברים. זאת אטרקציה של יצהר, אם אתם תראו בכניסה, יש ישר מיד ימינה הדולינה, זה המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, והתופעה הזאת לא צריכה להפתיע אותנו, כי היינו בבור הציפורים היום, ואנחנו מבינים שיש כאן תופעות קארסט בכל מיני מקומות אחרים. אני לא אתפלא אם יגלו כאן באזור עוד הוטה או עוד דולינה, זה משהו שאנחנו יכולים לצפות. נקודה אחרונה שאני רוצה היום לדבר עליה ומכאן אנחנו נשתחרר, זה ביישוב לידינו, ביישוב ברכה, יש שם שכונה מאוד מיוחדת. בשכונה הזאת גרים נוצרים. אוקיי, מישהו מכיר אותם? היה איתם בקשר? שכונה מערבית. בהר ברכה? יש את השכונה השומרונית, משהו אחד, אבל יש ליד השכונה שגרים נוצרים בדווקא. גבעה מערבית. נכון, בגבעה המערבית של ברכה. אתם בקשר איתם ביישוב? יש כאלה שבקשר, כאילו יש כאלה שאחראים על הקשר איתם. אין שומרונים נוצרים? יפה, לא, נוצרים נוצרים. נוצרים, אוונגליסטים. ונשאלת השאלה, מה האינטרס שלהם להגיע דווקא ולגור בברכה? אז למעשה הם לוקחים את הפסוק המפורסם כפשוטו, שאומר הנביא, עוד תתי כרמים בהרי שומרון. והם באים להרי שומרון לעבוד ולקרב את הגאולה דרך עבודת האדמה דווקא של כרמים. אנחנו דיברנו היום על יצהר ועל עצירה וכו', הרבה על עניין הזית שגם היה בשומרון, אבל חשוב להגיד שהנקודה העיקרית של השומרון היה הכרמים בדווקא. כן, אבל גם זית זה כרם. נכון, כרם זיתים, הכרמים של הגפנים בדווקא. נכון. אתה אומר עוד תתי כרמים אפשר גם על זיתים? הגמרא, זה חידוש של הגמרא. מה זאת אומרת חידוש של הגמרא? הגמרא מוכיחה שגם כרם זית נקרא. נכון, אבל לא נראה לי... אתה חושב שהנביא התכוון לזיתים? אבל אומרים, כרם כרם זית לא יקרה. נכון שאפשר להגיד כרם זיתים, לדעתי הגידול העיקרי בשומרון היה יין, ומה שקרה, חברים, מה שקרה בימי הביניים, הנה חזרנו לתקופה האהובה עליי, מה שקרה בימי הביניים בעצם, האוכלוסייה השקיעה פחות ביין, לא בגלל שהם ישר הפכו להיות למוסלמים שלא שותים יין, מסיבה אחת כי בהתחלה גם המוסלמים עדיין שתו יין, זה נכנס טיפה מאוחר, ודבר שני, אמרנו שהרבה זמן האוכלוסייה נשארה שומרונית ולא מוסלמית, אבל מכיוון שזה היה ענף מאוד חשוב של ייצוא והמוסלמים לא טיפחו אותו, אז לא היה למה להכין את היין, ולאט לאט זה הלך ונשכח. כן, יש, מצאנו אחרי זה התעכב בגלל שהוא עבר ליד גת. גת זה מעיד שהיה כאן באמת תעשייה של יין. אבל באמצע ימי הביניים, מאה שמינית תשיעית, הגפנים נעלמו מכאן, והזיתים נכנסו, והיום אתה נוסע בשומרון, אתה רואה כמעט רק זיתים. אם אתה רואה גפנים, כנראה שזה יישוב יהודי ליד, או שייך ליישוב יהודי. והיום נעשה מחקר מאוד מאוד מעניין באוניברסיטת אריאל. על ידי דוקטור שיבי דרורי, פרופסור, הפרופסור? לא יודע, אני שואל, אני טועה עם עצמי. דוקטור שיבי דרורי, שהוא בעצם מנסה לגלות, הרי כנראה שאבותינו לא שתו מרלו. או ש... קרבני סבניון. קרבני סבניון, נכון? אז הוא אומר, אז מה הם שתו?
מעניין, נכון? מצד שני, כבר כמה מאות בשנים לא עושים את זה. אז יש לו שתי שיטות. שיטה אחת זה ללכת לקפני בר, שבקצה הגידולים עוד יש גפן שגודלת באופן פיראטי, נקרא לזה ככה. דבר שני, מאוד מעניין, הוא מגיע לגדות עתיקות, הוא מציף אותם, והנבגים הקטנים יוצאים מבין הקירות, עולים למעלה, ואותם הוא לוקח וחוקר ומגיע לתוצאות מדהימות, ועכשיו עובדים ממש לשווק יינות עם הטעם שאבותינו שתו. ממש. גם זו הרמה. איך? אני לא עדיף יינות חדשים. רגע, אני לא שומע? נבגים או זרעים? זרעים, סליחה. הוא מוצא, עוד פעם, הוא מוצא. חרצנים, תיקון באוזנייה, חרצנים. תודה. ואני ממליץ, יש יקב מחקרי באריאל שמראים את כל התהליך ואיך זה עובד, מי דיברתי בגנטיקה, בטח אתה תעוף שם. קיצר, יש שם את כל הזה, ולמעשה אנחנו רואים גם מהקטע של הנוצרים כאן בברכה, וגם בקטע באריאל של היקב המחקרי. במו עינינו נראה לי את התגשמו דברי הנביאים שחוזרים לשומרון ומטיילים וחוקרים ומגלים את היין העתיק ומגלים את התופעות העתיקות והולכים למעיינות, בייחוד בתקופה הפשוטה שכזו. אנחנו מאוד שמחים בשמי ובשם עמיתים לטיולים שהייתם שותפים איתנו. וזהו, ושנפגש בשבילים. תקיף. יאללה. אנחנו עולים. אדרן, אדרן. איפה אנחנו? עוד קצת לעלות מימינה. מאיזה שכונה אמרת? נשאלה, נצער.